בית בשבילי זה המון, קודם כל. כי הבית הזה לצורך העניין, הצגנו אותו בזכות עצמנו. ולא עזרה של אף אחד, כמו שאני יודעת שהרבה מאוד זוגות נעזרו בעזרה של הורים. זה שלי, כי בסוף סוף יש משהו שלי, שאני אף אחד לא יכול לקחת לי את זה. בית בשבילי זה ביטחון, שקט, המקום הנוח, המקום שתמיד רוצים להיות בו, תמיד רוצים לברוח אליו, הרבה יותר מארבע קירות. אני לירן, בן 36. אני אב לאוריאן, ליאן ואוראל. אני סיוון, בת 29, נשואה ללירן חיית. ואנחנו הראשונים שעושים פה אירוע. מהבניין, אנחנו גם הראשונים שנכנסנו לבניין. אני התחברתי לבית מהיום הראשון, גם הבנות מאוד נתאקלמו מהר מהר מאוד, ממש התאהבו בו. ולפני שנכנסו לפה עשיתי להם חדר של נסיכות, צבעוני, משהו שלא, אתה לא יכול לעשות אם זה לא שלך. כל אחת יש לה את החדר שלה, כל אחת יש לה את הפינה שלה, את החדר המשחקים שלהם. זה החלום שלי, שיהיה לי מקום שאני יכולה לעשות בו מה שאני רוצה. כשסלון מחובר למקום שאתה נמצא בו, אז המקום שאתה נמצא בו לא מחובר אליך. בזכות כחלון והמפלגה שלו, ובזה שהוא נתן הזדמנות לזוגות צעירים, בזכות זה שהוא נלחם, בזכותו יש לי בית, תכלס.